מדוזה, עליזה, סיפור קיץ, עליז, כתבה, ריקי זקן. גברת מדוזה יצאה אל הבריזה בים הגדול, צוללת וחותרת. את מי תפגוש היום, הגברת? והנה, בפינה, מאחורי צדף, דג זהב, מתרוצץ ללא ערף. ראה מדוזה, עליזה, האם אפשר? שאל אותה, ושחה, יחד איתה. מדוזה ודג זהב, שוחים יחדיו. את מי הם יפגשו עכשיו? והנה, בפינה, מאחורי עצה, דקה, ירוקה וקטנה, סוסון ים דואר, אנה ואנה. ראה מדוזה, עליזה, ודג זהב, שוחים יחדיו, האם אפשר? שאל אותם, ושחה, יחד איתם. מדוזה ודג זהב וסוסון ים, את מי עוד הם יפגשו בדרכם? והנה בפינה בצדפות כסופות, חותר צב קטן סביבו בועות. ראה מדוזה, עליזה, דג זהב וסוסון ים, האם אפשר? שאל אותם, ושחה יחד איתם. והנה, נגד הרוח, שוחה לו דג נפוח, האם אפשר? שאל אותם, ואי אנה, שוחים כולם. ראתה המדוזה שהיא נגד הבריזה, הסתובבה מעט מים איתיזה. בים הגדול צוללת וחותרת ולביתה חוזרת. בין שדפות כסופות מצב קטן היא נפרדת, להתראות צב קטן. ליד הצד דקה ירוקה, סוסון ים בשינה שוקע, להתראות סוסון. בתוך צדף דג זהב נכנס לישון, להתראות דג זהב. מחר גברת מדוזה שוב תצא אל הבריזה, ובין אלמוגים תפגוש את חבריה, הדגים.